שלום, אני גדי חדד, מהאקבן, ואני פיזיותרפיסט, והיום אנחנו נראה חבישות, טייפינג, חבישת קרסול. אז החבישה הזו אני אראה את הגיבני, ועל הגיבני דאבל היל לוק. הגיבני זו חבישה שבנויה מ-U, ועוד U, ועוד U, ועוד U, ואנחנו תכף נראה את זה, ודאבל היל לוק, תכף נראה איך זה נראה. קודם כל אני מתחיל עם פרי-טייפ. את הפרי-טייפ אני מגלגל 7 פעמים, או 8, או 10. אני עושה קרית קטנה כזו, ומניח ריקוד מאחורי הגיד אכילס, על מנת למנוע שפשופים. אני מבקש מהפצוע שלי לקחת את כף הרגל מקסימום אליו, ואני מניח את הפרי-טייפ בצורה כזו. לוקח את הקרית, עד כאן, טייפ. באיזה טייפ אתה משתמש? אני משתמש בכמה טייפים. טייפ אחד זה מולר, אפשר להשתמש גם בלויקו טייפ לבן, יש טייפים של מקדייביד ויש אנדורה. כל הטייפים הללו זה טייפים של ספורט טובים. כל אחד על פי מה שמתאים לו יכול להרגיש את הטייפ ולהחליט איזה מהם הוא טוב. ועכשיו אתה סוגר עם לויקו פלאסט? אוקיי. זה מולר, הטייפ הזה נקרא מולר, טייפ ספורט. אוקיי? אני סוגר עוגן אחד. ועוגן אחד. ועכשיו אני מתחיל עם הגיבני. אני עושה צורת U. וסוגר את ה-U הזה. עם עוגן. אז אני עושה יו נוסף בצורה כזו. את היו הזה אין צורך לסגור. עכשיו, בין הפלסטר לרגל יש שכבת ריפוד, איך קוראים לה? זה הדבר הראשון ששמת. פרי-טייפ. פרי-טייפ. הפרי-טייפ הוא גם של חברת מולר, יש פרי-טייפ של חברות שונות, זה נראה כמו ספוג, דק מאוד. אוקיי? עוד U בחפיפה על ה-U הקודם, וגם כאן אני עושה U שבא בחפיפה על ה-U שלפניו. ואני ממשיך כך עד שאני מכסה את רוב הקרסול. עוד סגירה. כמו שאתם רואים עם הסגירות אני מתקדם כלפי מטה. במקרה של קרסול לא גדול, אני מסתפק בשלושה כאלה. אם תהיה לי כף רגל קצת יותר גדולה, הייתי עושה 4. אוקיי? עכשיו אני כבר מוכן לשלב הבא, שזה ההילוק. דאבל הילוק, זאת אומרת שתי נעילות עקב. הדבר החשוב לזכור, היחידי שחשוב לזכור לגבי נעילות עקב, שאחרי שסיימת לעשות את הנעילה, צריכים להיות שני אלכסונים משני צידי העקב. דבר אליי. Okay. למצלמה. צריכים להיות שני אלכסונים משני צידי העקב. מה קורה מעבר לזה? מבחינת טייפ בצד הזה, טייפ בצד הזה, זה פחות חשוב. יש כמה גרסאות להילוק, מה שחשוב זה שיהיו את האלכסונים האלה. אז ההילוק בא בצורה כזו. אני מתחיל מגב כף הרגל, ויורד אל מתחת לעקב, ועושה אלכסון אחד. עולה מעל. הוא עושה אלכסון שני, הגיע שוב למעלה, חוטף. ואני יכול לעשות עוד אחד כזה, ואז יהיה דאבל הילוק. מאחורי, מהצד ומלמעלה. מה שנשאר לי עכשיו לעשות זה כמה סגירות, על מנת שלא יהיו קצוות חשופים. סגירה אחת, סגירה שנייה. סגירה אחת מכאן. ויש לנו חבישת קרסול מושלמת. יש לנו כאן קאטר של מולר. אוקיי. תופס את הטייפ. וחותך. חיתוך אחד מפה. חיתוך אחד מפה.